אני רוצה לספר לכם על מישהו שחווה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אחרי שישב וישן עם חברים. זו לא הייתה הפעם הראשונה שהוא ישן איתם, יצא לו כבר לעשן הרבה פעמים לפני, הוא ישב עם החברים שלו ופתאום הוא מרגיש תחושה חזקה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. הוא היה בטוח שמשהו בחומר לא טוב, שזה בטח חומר כימי, ששמו לו איזה משהו שהוא לא טבעי. זה לא הגיוני שהוא מרגיש שונה ומוזר כשהוא יושב עם החברים שלו ומעשן כמו תמיד. משהו חייב להיות אחרת. בטח הפעם הוא נדפק. בטח שמו לו משהו כימי שדפק אותו לגמרי. הוא כמובן נלחץ. עוד יותר להרגיש את התחושה המוזרה הזאת בתוך הראש שלו. לראות מוזר, להרגיש מוזר, להרגיש את הגוף שלו מוזר, להרגיש את המציאות מוזרה. הכל כל כך מוזר. לא הגיוני שזה אותו חומר. בטוח משהו אחר. ואז הוא התחיל להרגיש דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני מכירה את הסיפור הזה באופן אישי, כי אני ליוויתי אותו, והוא הצליח לצאת מזה, וחזר לעצמו, וגם חזר לעשן. אני הולכת לספר לכם מה היה שם ואיך עשינו את זה ביחד. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ואני רוצה לשתף אתכם בסיפור של אחד מהאנשים שליוויתי אותם שחווה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אחרי שהוא ישן עם חברים שלו כרגיל, ופתאום חווה את זה ואיך הוא יצא מזה. אני ככה אתן לכם ספוילר, בסוף גם אחרי שהוא יצא מזה הוא חזר לעשן והכל בסדר, הוא מרגיש טוב, זה לא מפחיד אותו יותר. וזו כמובן בחירה שלו. אני אשתף אתכם שלב אחרי שלב. אז קודם כל, כשהוא הגיע אליי, האמת שהוא היה במצב קצת יותר טוב. הוא הצליח להוריד את עוצמת החרדה. הוא כבר עשה את התהליך עם עצמו, שהוא הבין בעצם שמבחינה הגיונית, זה לא הגיוני שהיה בזה חומר כימי. זה לא הגיוני בגלל שהחברים שהיו איתו מרגישים טוב, לא קרה להם שום דבר. אם אכן זה היה חומר כימי שדופק את המוח, אז גם להם היה קורה משהו, אבל הם הרגישו רגיל והם הרגישו טוב. התהליך שעשינו היה דבר ראשון, קודם כל להבין מה קורה, מה זה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, מה קורה במוח. ידע זה כוח. במקרה של הבחור הזה הוא היה צריך כמה שיותר ידע, להבין. זה נתן לו את הכוח ונתן לו את השליטה, זה הפעיל אצלו את ההיגיון. ברגע שההיגיון מופעל, החרדה יורדת, כי החרדה היא מחבת ההיגיון. כשאנחנו מצליחים להפעיל חזרת ההיגיון, החרדה באמת יורדת, כי אנחנו מצליחים לראות באמת את המציאות ומה שקורה באמת. עשינו את התהליך הזה, קודם כל שנייה להבין מה קורה בגוף. כמובן קיבל כמה תרגילים לעשות כשיעזור לו להוריד את עוצמת החרדה, והתחלנו שנייה לחזור למקורות. כמו שאמרתי, הוא הגיע למצב יחסית טוב, עוצמת הניתוק אצלו לא הייתה כל כך חזקה, וגם זה היה מגיע לסירוגין, זה היה בהתקפים, מדי פעם הוא היה מרגיש טוב. מה זה טוב? זאת אומרת לא מנותק, לא טוב. בואו נגיד לא רע, אוקיי? מצב הסטטי הזה שיש בבין לבין. מה שהבן אדם הזה היה צריך זה ידע, והוא היה צריך תזכורת למה הוא רוצה ומה מעניין אותו ומה חשוב. עבדנו על שני הדברים האלה. חזרנו אחורה, מה מעניין אותו, מה הוא רוצה, התעסקנו בפחדים, ברצונות שלו, בניית מבט לקדימה. אני מדברת על זה הרבה בסרטונים שלי, כשאני אומרת חלק מהתהליך, זה באמת לבנות גם מבט קדימה, שזה ככה לקראת הסוף, כשיש באמת הקלה בניתוק. אז בנינו מבט לעתיד, ונתנו הרבה מידע על הניתוק, מה זה, מה קורה לי בגוף, למה אני חווה את זה, מה קורה לי במוח, למה יש את התסמינים האלה, איך זה נגרם, ממה זה נגרם, כל הדברים האלה זה מאוד מאוד חשוב לדעת. במקרה שלו לפחות, כי ידע זה כוח, וזה נתן לו תחושה של שליטה, והנה הוא מבין מה קורה. תוך כדי שעשינו את זה, אחד הדברים החשובים שהבנתי בתהליך שצריך לפרוץ אצלו, זה את הפחד מהעישון. הדבר הזה היה חלק מאוד מאוד חשוב בחיים שלו, זה היה חלק מרכזי בפגישות שלו עם חברים ובאמונה שלו עם עצמו. הוא רגיש שזה מאוד עוזר לו להתחבר לעצמו, להרגיש טוב, להקל, לקרב בין אנשים. כמובן שיש אנשים שיכולים לבקר את זה וזה בסדר. כמו שאנחנו רואים, כל בן אדם יש לו את המפה שלו, את החיים שלו, את הניסיון שלו, הערכים שלו, החוויות שלו, הדעה שלו, כל אחד והחיים שלו. הבנתי שזה מאוד מאוד חשוב במקרה שלו, שהוא חייב לבטל את הפחד מהעישון. בעיקר שהחלומות שלו היו חלומות של לטוס לכל מיני מדינות מרוחקות כאלה ולעשן בהם עם החברים. זה היה חלק מהחלומות, וזה שהוא היה צריך לוותר על החלומות האלה, זה היה משהו מאוד מאוד פירק אותו, ולכן הכניס אותו ממש לדכדוך ולא עזר לו לצאת לגמרי מהניתוק. אף על פי שאני אומרת,
אני לא בעד זה, זה לא טוב, לא כדאי, זה לא זה, אני לא לוקחת החלטות בשביל אנשים. תפקידי היה לעזור לו להפסיק לפחד מזה, להפסיק לחשוש מהדבר הזה. והדרך הטובה לעשות זה דרך חשיפה הדרגתית. ועבדנו על דבר ראשון, בואו נפסיק לפחד מזה, בואו נהיה מסוגלים לשבת ליד אנשים שמעשנים. בלי לעשן, רק להיות נוכח שם. ליד אנשים שאני מרגיש איתם טוב, שאני מרגיש לידם בטוח, שאני מרגיש לידם ביטחון, שאני לא חושש, שאני לא מפחד. בואו נעשה את זה בתור התחלה. אז באמת ככה עשינו כמה חשיפות לזה. ואז השלב הבא היה בואו נתארגן, בואו רק נשיג, רק נקנה. לא בעייתי. הייתה שם הרבה חרדה והרבה התנגדות, אבל בסופו של דבר באמת הוא עשה את הצעד הזה כשהוא הרגיש מוכן, ככה גייס את האומץ שלו ואת הביטחון, ואז הוא אמר, וואלה, אני יכול לעשות את זה. יש לי אומץ, יש לי ביטחון, יאללה, בוא נעשה. הוא החליט פשוט עם עצמו, ברגע שהוא היה מוכן, לשבת עם חבר אחד מאוד טוב, שהוא מאוד מאוד אוהב, שהוא מאוד סומך עליו, שהוא מרגיש ביטחון לידו, והחליט לעשן איתו טיפה. ככה רק להרגיש, והוא הרגיש טוב. היה בהתחלה קצת חרדות, היה בהתחלה קצת לחץ, כמובן, ואני אומרת זה תמיד, בפעם הראשונה יהיה שם לחץ וחרדה, בגלל זה צריך לעשות את זה בסביבה כמה שיותר בטוחה ונוחה, כדי שאני אוכל להירגע, אני אוכל להרגיע את עצמי. באמת הוא הרגיש קצת חרדות ולחץ וזה, הוא עשה עם עצמו שיחה, קם רגע, התנער קצת, ניער את הגוף שלו, שטף פנים, חזר ואמר לעצמו, תתרכז במה שקורה פה, תהנה, איזה כיף, תסתכל על הדברים החיוביים, אתה יושב עם החבר הכי טוב שלך, יושבים, נהנים, תהנה מזה. באמת הוא הצליח ליהנות, הוא סיים את הערב בהנאה וצחוקים וכיף וזה, והיה לו מה זה כיף. ואז הוא אמר, יאללה, בא לי עוד פעם. ואמרתי לו, תיזהר, לא להגזים בכמויות. כי סבירות גבוהה שזה מה שגרם פעם ראשונה על ההתקף הזה, ההגזמה בכמויות. צריך להבין שהחומרים האלה, לוקח להם 30 יום לצאת מהגוף. גם שאני לא מרגיש את זה, זה עדיין נמצא בגוף שלי. אז לא להגזים, זה מה שגורם הרבה פעמים לתחושה הזאת. ההגזמה היא לא באותו יום לקחתי הרבה, אלא פשוט ב30 יום האחרונים לקחתי הרבה. השתמשתי בהרבה, ניסיתי, עישנתי הרבה. והוא כל כך נהנה מהחוויה הזאת, היה לו כל כך טוב, שגם יומיים אחרי זה עוד פעם הוא ישב עם חברים. וככה לאט לאט הוא רכש את הביטחון הזה חזרה. והוא הרגיש שוב פעם ביטחון ואומץ, שזאת התחושה שאנחנו רוצים. זו התחושה ההופכת לניתוק, כי הניתוק הוא בעצם פחד, הוא מבוסס על פחד. הפחד שלי מהניתוק, הפחד שלי להשתגע, הפחד שלי להתקע ככה, הפחד שקורה לי משהו, הפחד שאני מוזר, הפחד, כל הפחדים האלה, אז אנחנו צריכים את התחושה ההופכית, את ההרגשה ההופכית, שההרגשה ההופכית היא בעצם ביטחון, אומץ, בעיקר אומץ. זה ההופכי של הפחד. ואנחנו חותרים לשם, וברגע שהוא הרגיש את הביטחון ואת האומץ הזה, אז הוא הרגיש של יאללה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. והוא באמת עשה מה שהוא רוצה, והוא באמת טס וטייל במקומות האלה שהוא רצה עם החברים, ובדיוק כמו שהוא דמיין את זה, והוא הלך בדיוק אחרי החלומות שלו, והוא הרגיש שהוא מגשים את עצמו, והוא הרגיש כל כך טוב ומחובר לעצמו סוף סוף, ומחובר לאנשים, והיה לו פתאום אומץ ליצור יותר ולעשות יותר. יש לו ככה קצת נפש של אמן, אז הוא מאוד אוהב ליצור ולעשות דברים, והוא מאוד אוהב אנשים ולהתחבר עם אנשים, והוא חש חוויות כל כך מדהימות אחרי, שאני חושבת שאם הוא לא היה עובר את מה שהוא עבר, לא בטוח שהיה רוכש את אותן חוויות, כי באמת היה לו הרבה יותר ביטחון. פתאום מרגישים שאין גבולות. אני אמיץ, אני יכול לעשות הכל. תחושת האומץ הזאת היא מדהימה. בלי קשר לניתוק ובלי הניתוק. כל בן אדם רוצה להרגיש את האומץ הזה. בגלל שאתה חייב להרגיש את האומץ הזה, אתה חייב לעשות פעולות אמיצות שנותנות לך להרגיש אומץ. אחרי שאתה חווה ניתוק, אז התחושה של האומץ הזאת ממשיכה איתך והולכת איתך קדימה, ואז אתה רוכש באמת כל מיני חוויות מדהימות. גם אני, אחרי שפתאום יצאתי מזה, היה לי מלא אומץ, ורכשתי חוויות מטורפות, עשיתי דברים כאלה שהם לא כל בן אדם יש לו את האומץ לעשות אותם, צריך באמת אומץ לעשות את הדברים האלה. וזה היה כיף, זה חוויות שאני אקח איתי לכל החיים. אז ככה תדעו שבאמת אפשר לצאת מזה, ולא רק שאפשר לצאת מזה, אפשר לחזור לחיים הרגילים, השגרתיים, וליישם את אותם החלומות שהיו לפני. אני באופן אישי לא בעד עישון, זה לא בא לעודד אנשים לעשן, כל אחד עושה את ההחלטות שלו בחיים שלו. אני לא יכולה להחליט לאנשים
מה לעשות, תדעו שיש לכם את האופציות. יש לכם את האופציות, כמובן שהדרך הזו היא לא קלה, בעיקר למי שרוצה לחזור לעשן, זה לא קל כי זה להתמודד עם הפחד חזרה, ועדיין זה אפשרי. אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק, זה מאוד חשוב כדי שהוא יוכל לעזור גם לאנשים אחרים. אם יש לכם שאלות, אתם רוצים לשתף אותי מה אתם חושבים, תרשמו לי בתגובות, אני אשמח לענות לכם. וכמובן, אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!